אני עומדת כאן היום, בלב אשכול, על האדמה שבה מתחילה לצמוח החווה שלנו, ומבקשת לנטוע תקווה. דווקא מתוך כאב כל כך גדול, אנחנו בוחרים להקים את החווה. דווקא כאן, דווקא באשכול, דווקא עכשיו. אנחנו מקימים את חוות דיאלוג לחיים, חוות הצלה לבעלי חיים ומרחב מרפא לאנשים. חווה שמוקמת לזכר אחייני האהוב, דודי תורג'מן. אני מאמינה בנו, אני מאמינה בעשייה, אני מאמינה בנחמה, שבזיכרון ובבנייה. תמיד הגדרנו את עצמנו דרך הבחירה בחיים והבחירה בתקווה. והמקום הזה שאנחנו נמצאים בו, הרגע המכונן הזה, הוא רגע של בחירה בחיים ובחירה בתקווה. אז אני רוצה לאחל לנו, לעמותה ולך, שנמשיך בעשייה, שהרעיון הזה של דיאלוג לחיים יקרום עור וגידים, ואני בטוח שזה יקרה, אני בטוח שנמשיך להאמין, גם שאול צ'רניחובסקי אמר בשיר המפורסם, להאמין באדם כרוחו רוח עז. אין לי ספק שדודי יתקבע גם כאן בחווה. כולנו נרגיש את דמותו ורוחו כאן איתנו, מטייל על השבילים, דואג לבעלי החיים, טועם מפירות העצים, רוקד במרחבים הפתוחים. אני מאמין באמונה שלמה, בצחוק הילדים על הדשא שיצמח.